הכל אתם די איזי, ואנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 17. אז נתנו לנו שבסק יש כדורים ירוקים וכדורים צהובים בלבד, ומספר הכדורים הירוקים גדול ב-25% ממספר הכדורים הצהובים, ושואלים אותנו מספר הכדורים הכולל בסק בהכרח. אז אנחנו יכולים להציב, לדוגמה אנחנו יכולים לומר שהכדורים הצהובים, שיש לנו כדורים צהובים, 4 כדורים. בסדר, למה 4? כי אני מזכירה לכם ש 25% הם רבע, וקל לנו לקחת רבע מ-4. אז רבע מתוך 4 תן לנו 1, ומפה אנחנו מבינים שמספר הכדורים הירוקים הוא 4 ועוד 1, משמע הוא 5. בסך הכל אנחנו מגיעים לכך שיש לנו 4 ועוד 5 כדורים, משמע יש לנו 9 כדורים. אז 9 כדורים זה מספר שהוא אי-זוגי, הוא לא מתחלק ב-4, הוא מתחלק ב-9, והוא לא מתחלק ב-25. מצוין. עכשיו אנחנו צריכים לבצע הצבה נוספת. ההצבה הנוספת שאנחנו יכולים לעשות היא לומר שמספר הכדורים הצהובים שלנו הוא 8. גם מ-8 קל לי להוציא רבע. אז 8 כפול 4 ייתן לנו 2, ומכאן אנחנו מבינים שמספר הכדורים הירוקים שלנו הוא 8 ועוד 2, משמע הוא 10. ומפה אנחנו מבינים שבסך הכל יש לנו 8 ועוד 10, וזה שווה ל-18. 18 הוא כבר לא אי-זוגי, אבל הוא עדיין מתחלק ב-9. ולכן תשובה 3 היא התשובה הנכונה. וזה הכל.